ביום שישי האחרון גן חיפה הצטרף לפרויקט Dream Night at the Zoo ופתח שעריו לילדים חולי סרטן ולילדים בעלי צרכים מיוחדים. האירוע התקיים ב-271 גני חיות בעולם וב-38 מדינות בזמן מקביל. הפרויקט החל בשנת 1996 בגן החיות של רוטרדם בהולנד, שערך ערב חגיגי לילדים חולי סרטן. בשנת 2000 הצטרף גם גן החיות של אמסטרדם לפרויקט. מאז, בכל שנה, מצטרפים לפרויקט עשרות גני חיות ברחבי העולם, גן החיות חיפה הצטרף השנה וייצג את ישראל בפרויקט הזה. גני החיות המשתתפים בפרויקט פותחים את שעריהם אחת לשנה, בתחילת חודש יוני, לערב אחד של תחילת הקיץ. לאירוע שהתקיים בסוף השבוע בחיפה, הילדים ובני משפחותיהם ביקרו חינם בגן החיות, בשעה שהגן סגור למבקרים וכל האמצעים עמדו לרשותם. הילדים ובני משפחותיהם יכלו ללמוד בהנאה, יכלו להתקרב אל בעלי החיים, ללטף אותם, להכיל ולזכות משלל פעילויות משמחות. בגן החיות בחיפה הכינו לילדים קבלת פנים עם ליצנים רפואיים, להקת סקסופונים ובובות ענק, סיור בגן החיות, הסברים והאכלות, מפגש עם צמד השחקנים ערוץ הילדים אודי ואביעד, השף קובי מזרחי הכין לילדים עם מיטב מאכליו, בלונים, איפור פנים, כלי עצמות ועוד. המטרה העיקרית היא לתת לילדים תחושה שגן החיות חיפה רק שלהם, וכל מה שנעשה שם נעשה רק עבורם. וכך היה. אין ספק שהיה אירוע מרגש ומוצלח.